הכתב, אני סגן בס, חי בס. ובחרתי כל אחד ואחד מכם בצורה שהיא קפדנית. כוח! נעלם לנו המגד, ואתם הכוח. אתם חוד החנית, אתם ספינת הדגל, ואתם נבחרתם. אתם הולכים למצוא לי את המגד. אנחנו מצאנו את הפודיום שלו, ואנחנו יודעים שהוא לא מתרחק בלעדיו הרבה, זאת אומרת שהוא איפשהו כאן באזור. אתם הולכים להביא לי את המגד בחזרה, ואני רוצה שבחיפוש הזה יהיו ערכי צה"ל. תהיה יוזמה, תהיה התקפיות, יהיה ריכוז מאמץ, קצין הוא קצין הוא קצין הוא קצין הוא מגד, ועל המגד הזה אני לא מוותר. הבנתם? אני רוצה שאתם תחזירו את המגד הזה כי אני צריך אותו למעברון, ובלי המעברון אני לא יכול לעשות את הטקס. And I want my טקס. הבנתם? כן, המפקד! צאו לדרך! פעל! המגד. המגד, למה אתה לא בטקס? מה זאת אומרת למה אני לא בטקס? אמרו לעשות מערבון, אז אני עושה מערבון. אבל המגד אמרו לעשות מעברון, לא מערבון. מעברון? מה כיף במעברון? אני לא יודע, המגד, אבל אתה חייב להיות בטקס. טוב, אני רק מסיים מה שהתחלתי ואני מגיע. צוער, איך המדעי א' שלך? בסדר, המגד. צוער, אתה מודח מקורס קצינים. אבל המגד, למה? למה? אני לא מבין מה קרה פה. תשמע אחי, אתה לא יודע לנווט. אחי, אזימוט 702. ברור שזה שם. שים לב לכיפה. בוא לשם. תראה, נו, תסתכל. תראה רגע.